אתה רואה את הבת שלי? שם, עם דגל ישראל. כן. זה הבית היחיד עם דגל ישראל בכפר. כן. מי שם את הדגל, אבא? כן, זה אח שלי. הגיוס לצבא במשפחתו של סיזר חלול מגוש חלב אינו דבר חדש. הוא רוצה ללכת בעקבות אחיו שמשרת בצנחנים. בעוד חצי שנה יתגייס גם הוא לצה"ל. אתה רוצה ללכת לצבא מאיזה סיבה? כי אני רוצה לקבל את זכותי במדינה. ורוצה לעזור לה, כי היא עוזרת לי להגן עליי והמשפחה שלי. זה בא מהלב שלי. אני כך מרגיש. אני רוצה לעזור להציל חיים במלחמות. רופא צבאי אתה רוצה להיות? אם אתה תלך לצבא, תלבש את המדים של צה"ל ותחזור הביתה? כן. אני לא אפחד מאף אחד. אני רוצה ללכת לקבע, חיל הים, יחידה קרבית, לתת את כל מה שאני יכולה למדינה שלי. את אומרת מדינה שלך, את מרגישה שזו מדינה שלך? כן, בטח. ג'ניפר ג'וזין, תלמידה מצטיינת בבית הספר במאיליה, ויתרה על החלום ללמוד בחו"ל, בגלל רצונה להתגייס בקיץ הקרוב לצבא. היא הייתה צריכה ללמוד באוגוסט שנה הבאה להתחיל רפואה ברומניה, ודחתה את זה. אמרה לה, אני צריך לתרום למדינה. את מוכנה לוותר לימודים בשביל לתת למדינה שנתיים? כן, בטח. לא רק שנתיים. דרך אגב, גם הבן שלי עוד 3 שנים מתגייס גם. הוא מקבל צו גיוס חובה והוא הולך להתגייס. יש לך בן שעומד להתגייס? נכון. הוא מסיים י"ב והוא מתגייס לצבא. זה בא מרצונו או שאתה דחפת אותו? מרצונו ומהחינוך שהוא קיבל בבית. שדי חלול, קצין מילואים בצנחנים, הוא אחד מחברי פורום הקצינים הנוצריים שהוקם לפני כשנה. מטרתם לסייע לצעירי העדה שרוצים להתגייס לצבא. רק בשנה האחרונה התגייסו 650 צעירים לצה"ל ושירות לאומי, פי 3 ממספר המתגייסים בשנה שעברה. אנחנו פועלים בגלוי, לא מסתתרים, אומרים לצעירים האלה את גם המטרות, שזה שילוב שלהם במדינת ישראל, גם אחרי השחרור, מציאת עבודה, קבלת הטבות שמגיעות להם, וכל מה שמתפרש מזה שבן אדם משרת את המדינה. השירות בצבא